עוברים מיד, יוסף דואק, קודם כל שלום לך. שלום וברכה. סליחה על ההמתנה. כן, ואתה כמובן, אתה מוסמך לגמילה והתמכרויות על ידי רטורנו, נכון? כן. אתה יודע, הנה, עכשיו אנחנו מדברים פה באמת על, סיפרה צילי על שהלכה לנחם מישהי שישבה 3 דמויות בחייה, על אמא, בעל ובן, זה מצבים מטורפים שאנחנו ככה, אתה מכיר מצבים קשים עוד לפני, אבל התחדדו מן הסתם, החל מה7 באוקטובר, ואני רוצה לדבר איתך גם על הנושא הזה של התמכרויות, כי אין ספק שמצבי לחץ, סטרס, חרדות, כל הדברים שעכשיו מנת חלקנו, דוחפים לקצה אפילו יותר אנשים שהיו בסיכון אולי, או כאלה שיכולים ליפול לשם, נכון? בהחלט. ולכן, אני שואלת, איך בכלל, יש מה לעשות באזור המסוכן הזה? יש איך דרך לזהות את זה, למנוע את זה, לתת איזה תקווה בנושא הזה? בוודאי ובוודאי. קודם כל אני אתחיל מהשאלה האחרונה, כי יהודים מאמינים, אנחנו מאמינים שכל אדם שיש לו ניסיון, יש לו תקווה ודרך לצאת ממנו. כן. רק חשוב שנדע מהי הדרך הנכונה. אבל לפני כן אני הייתי רוצה, כאילו, אנחנו מדברים על התמכרות כדבר מובן, אני ברשותך אקדיש דקה אחת להסביר בעצם מה זאת התמכרות. אוקיי. התמכרות זה מצב שהאדם משתמש בשימוש לא טוב, שהוא מודע שהשימוש הזה גורם לו נזקים, אם זה נזקים רוחניים, נזקים כלכליים, נזקים שזה פוגע בסביבה שלו, והוא מודע לזה שזה בעייתי והוא ממשיך להשתמש, ואנחנו שואלים את עצמנו למה הוא עושה את זה. אז ההבנה מה שאנחנו יכולים לתת ככה בכמה שורות, שזה פשוט משמש לו כמשכך כאבים. זה סוג של, כמו אדם שסובל מכאבים אחרי תאונה או אחרי איזושהי בעיה רפואית, והוא לוקח משככי כאבים שיש להם תופעות לוואי. כן. אז גם מכור ישתמש בהתמכרות שלו, כי זה בעצם מה שנותן לו איזה פינה לברוח. מקום בטוח כביכול? עם ההגדרה בטוח אני לא כל כך אוהב, אבל מקום שקט, מקום שהוא שוכח את הכאב. הוא כל היום כאב, עכשיו הוא ברח למסך, ברח לשתייה, להימורים. נכון, כי בטוח זה לא, נכון. בדיוק, זה הכל חוץ מבטוח. אמת, צודק. אז זה בעצם מה שקורה למכור, הוא מוצא איזושהי נישה שמשכיחה ממנו את הכאב ומתמכר אליה, גם שהוא מבין שהוא משלם מחיר יקר מדי על הנישה הזאת. אם אנחנו מזהים אדם כזה בסביבה שלנו, יש לנו דרך לעזור לו? כי אני יודעת שזה הרבה מצבים שאם אדם לא רוצה לעזור לעצמו, לנו מאוד קשה לעזור לו. אז חד משמעי, בן אדם שלא רוצה לעזור לעצמו, אין לנו דרך לעזור לו, בוודאי לא אם הוא מכור. זה הזמן להגיד לאנשים שלא ייקחו על עצמם רגשות אשמה, אם הם לא מצליחים. קודם כל, זה הזמן להגיד לבני זוג, להורים, לבנות זוג, כן. אתה לא אשם בזה שהילד ככה מתנהג, שבן בת הזוג מכורים ומשתמשים בצורה לא סבירה. אתה ודאי לא אשם בזה, הפוך, ככל שאתה תהיה בטוח בעצמך ויציב, ולא תנסה לרצות אותו ולהתרפס ולהתחנף אליו, אז הוא יבין שהוא עלול לשלם מחיר יותר מדי יקר, גם בהקשר המשפחתי. יש עוד נקודה שהייתי רוצה לדבר עליה, זה איך אנחנו נדע באמת שזה מכור? כי יש אימא שתלחץ מזה שהבן שלה עכשיו רואה חדשות חצי שעה, או מתעסק בסרטונים מסוימים, ולא באמת תמיד יהיה התמכרות. אז יש כמה עשרות, כשאני אשב עם מכור ואני אנסה לראות, אז יש הרבה סימנים ומדדים להבחן באמת אם הוא מכור או שזה בעיות אחרות. אבל אני אקח דבר אחד או שניים שהם מאוד משמעותיים, וגם לא צריך להיות איש מקצוע בשביל לזהות אותם. דבר ראשון זה הנושא של פגיעה במחויבויות. גם אדם שאוהב לראות חדשות או קליפים או שהוא אוהב לשתות וכדומה, יש לו מחויבויות שלו, אם זה מחויבויות ברמה הדתית של תפילות, שיעורי תורה, סדרי לימוד, אם זה מחויבויות לעבודה, מחויבויות למשפחה. הבנתי. אם הוא עדיין ממשיך את שגרת חייו ולא נפגע שום דבר והכל בסדר, אז אנחנו בנורמה. אבל אם הוא מתחיל לפספס תפילות ופתאום מתנהג לא יפה ולא רוצה לעשות דברים, זה מחשיד. מדויק. אז אנחנו מבינים שהוא עבר פה משימוש בפיצוי סביר, כי כולנו אוכלים אכילה רגשית וקצת נרגעים מול דברים אחרים, אבל זה עדיין בגבול הסביר. שזה מדד מאוד מאוד קל לאבחון. מדד נוסף שאפשר לראות אותו בצורה מאוד בולטת אצל מכורים, זה העלייה במינון. אם פעם חצי שעה ביום עם העיסוק שלו היה מרגיע אותו, זה אחרי תקופה עולה ועולה ועולה,
אנחנו רואים עלייה עקבית במינון, זה עוד מדד שאנחנו באמת מבינים שהוא מכור. הבנתי. כן, זה דברים שאנחנו בהחלט יכולים לשים לב אליהם, וגם כמובן מן הסתם, הורים או בני זוג שחוששים או מזהים משהו שזה, אז לפנות להתייעץ, לא לחשוש, עדיף לפנות להתייעץ לשווא, מה שנקרא, מאשר בדיוק, עדיפה שיחת טלפון מיותרת, מאשר שאחרי זה נאכל את עצמנו שלא התייעצנו בזמן. אגב, אני כתבתי איזשהו שאלון לזיהוי עצמי, שאדם יכול לעשות את זה על עצמו, על בני משפחה, לענות על השאלון, שאלון מאוד אנונימי. כן. ועכשיו לרגל המצב אני גם מחלק אותו חינם, אם יהיה אפשר בהמשך השידור גם ניתן אפשרות לקבל אותו. אז אנחנו נוכל, אני אבקש בהפקה שיקחו ממך את מספר הטלפון, היכן שניתן, ואז מאזינים שלנו שירצו לקבל את זה, יפנו אלינו, מאזינים שלנו יודעים, כותבים לנו הודעה ל-0543-900-800, אני חוזרת 0543-900-800, יהיו שם את הפרטים, וכל מי שיפנה אלינו כדי לבקש את השאלון הזה לזיהוי התמכרות, יוכל בעזרת השם לקבל את הפרטים שלך. עוד דבר שהייתי רוצה... כן, אחרון. כן. כשהורים ובני משפחה מנסים להפנות מכור לטיפול, אז זה מאוד קשה, כי בעצם הוא מרגיש שהולכים לקחת לו את המשכך כאבים. אז זה מה שחשוב להבין, זה שבטיפול מה שאנחנו עושים, אנחנו מלמדים אותו להתמודד עם החיים, אנחנו לא רבים עם ההתמכרות שלו, ולא, המריבה היא לא סביב ההתמכרות, תשמע, יש לך סיכוי גבוה לצאת מזה ולהתחזק, פשוט ילמדו אותך להתגבר על הכאב, להתמודד עם הכאב, ולחיות חיים רגועים ושלבים. כל כך חשוב. יוסף דואק, מוסמך לגמילה והתמכרויות על ידי רטורנו. תודה רבה לך שהערת כאן נקודה שמאוד חשוב לגעת בה, והלוואי שלא תהיה לך עבודה. אמן. שמחתי לעזור. בשורות טובות. הפסקת פרסומות, כבר חוזרים.